בידיים יש לנו בעצם צירים, ממש כמו הציר של הידיים, צירים של תכונות, שצריך בהם סוג של איזון. לא תמיד זה, אם אני ככה, כן, כזה, אבל סוג של חוכמה, טיפה להיות ערים לזה. לדוגמה, אם מישהי נגיד, היא מאוד חרדתית. בחיים של הדת, מכירה את אלה, שנבלות מזה, ואם נגיד עכשיו יש התראה להזקה, אז היא לא תצא, ויותר מרחוק, כאילו היא כזאת, היא מאוד דואגת, לא עונים לה קצת לטלפון, היא ישר מתחילה קצת סרטים, יש הרבה כאלה. נכון. בוא נשים על השולחן שלה, אז לא. אז אחת כזאת, אין סיכוי לשדך לה אחד כזה. מה יקרה להם ביחד? הם ירעדו למוות. כאילו, לא יהיה מישהו שיגיד, הכל טוב, יהיה בסדר, נכון, אני אדאג לך אם צריך, וזה מה שהיא צריכה. היא צריכה את האחד הזה, היציב, האופטימי, שלא נבעל ממנה, שיש לו יכולת להכיל את זה, הוא רואה את זה, אומר לה, בואי איתי, בואי, אני אדאג לזה, הכל טוב. ופתאום משהו נרגע בה, ויש לה על מי לסמוך. אז נגיד דבר כזה, שהתכונה הקיצונית שלה היא חרדתיות, היא חייבת מישהו כזה. כלומר, כשאני אלך לחפש למישהו, זה התכונה הראשונה שאני אחפש. למה? כי זה התכונה הקיצונית שיש לה, שמחייבת משהו ממול.